Kola çiğriyim raçin dirat. Dirat. Kola çiğrat, rosat çiğriyim dirat. Anahnu haşamna al dirat, anahnu halamna al dirat, afilu lalam khamiyat, la ya klum, la ya tsena, la ya dov yosef, la ya tsukar, la ya shaman, la ya margarina. אני מקווה שלביבי יהיו ביצים. חברות חברים, אני חוזר עכשיו מישיבה של מעלה, ישיבה חשובה מאוד, ישבנו סטלין, מנהיג רוסי, קנדי, המנהיג האמריקאי ואנוכי, ישבנו ודנו בעניינים שברומו של עולם, העולם הזה משתנה לנגד עינינו, אי אפשר להאמין. אז אני רוצה לומר לכם שפתאום קופץ הרוסי ואומר, אצלנו ברוסיה לוקחים חתיכת ברזל, מה זורקים למעלה? זה נהיה ספוטניק. ככה קופץ אמריקאי ואומר, אצלנו באמריקה לוקחים לבנה, זורקים למעלה, זה Empire State Building. ככה קפצתי אני ואמרתי, אצלנו בישראל לוקחים חתיכת דרק, זורקים את זה למעלה, זה נהיה מיניסטר. שכן שלי בגן עדן, תיאודור, זה עם הזקן, שדומה למצנע. אנחנו גרים עדן מערב, דלת מול דלת. אומר לי, דוד, אם אני הייתי יודע שככה תראה המדינה שחזיתי, לא הייתי נשען על המרפסת שם בבאזל, הייתי קופץ ממנה.